בוקר טוב חברים, מה שלומכם? שבת שלום. את השיר הזה אני לא אוהב לשיר, אלה השירים האחרונים של זוהר, שהוא שר אותם שם כבר גמור וכבד מאוד, זה קל מאוד לחכות אותם, אני לא רוצה לעשות חיקוי, אני שר את זה רק בגלל האתגר. קל מאוד לחכות אותם, זוהר היה נשמע שם גמור, זה היה כזה מיני בור מזוהם בו שלחתי. אני לא אוהב את זה, אני אשיר את זוהר, אני חושב כמו שהוא היה רוצה להישמע, אם הוא היה צלול ונקי ובריא, ויאללה. גם השיר הזה, כמו כל שיר שאי פעם שרתי והשיר, מוקדש לאימא. שלום חברים, זה הפיק שלי, אוהב אתכם מאוד.